אלדד רבינוביץ', עכשיו בגולן, חייל, ברוך השם, אנחנו לוחמים למען עם ישראל, מגנים על המולדת בגבול לבנון, אנחנו שמחים להיות כאן, אנחנו חזקים כאן, אנחנו מרגישים את עם ישראל חזק מאוד מאחורינו, נותנים לנו כוח, מנסים לתת כוח לעם ישראל, צריך לדעת, אנחנו ממשיכים קדימה, לא נוותר, אנחנו לא נחזור עד שלא נשיב את המצב, שיהיה בטוח, שיהיה בריא, עם ישראל חי. ואיך זה המשפחה עדיין בכפר התימנים? Eldad lives in כפר התימנים. Nira, his wife and all the kids in the Shiloach. What's it like for them that you're at the front? איך זה בשבילם? ברוך השם, נירה חזקה והילדים חזקים. הם חזקים אותי. הם שלחו אותי לחזית מתוך ידיעה שאני עכשיו במשימות שלי, והם לוקחים את כל המשימות עליהם. ברוך השם, באמת הכפר מוחזק. ירושלים מוחזקת. אנחנו מתקדמים קדימה. יפה מאוד, יישר כוח. יחד ננצח. יחד ננצח.